החגים של חודש תשרי. כתבה ריקי זקן. חודש תשרי הוא חודש חגיגי, חודש של חגים. נכין אגרות ברכה, נאחל לכולם שנה טובה ושמחה. ראש השנה פותח שנה חדשה בכל תרועה שמח. וביום הכיפורים נבקש סליחה ונסלח, נלחץ ידיים ונשכח. ובחג סוכות נשב בסוכה בצל הסכך. נזכור שאנו שונים כמו ארבעת אמינים, נהיה מאוחדים ונקבל אחד את השני. שבעה ימים נשב בסוכה המפוארת, וביום השמיני ושמיני עצרת. חג האורה, חג שמחת תורה, ובאושר וגיל מבראשית מתחיל. חודש תשרי הוא חודש חגיגי, חודש של חגים. כך את השנה נפתח בברכה, בסליחה, באהבה ובאושר וגיל, מבראשית נתחיל. שנה טובה, כתבה ריקי זקן. שנה טובה, שנת צחוק ושיר, שנת סיפור ובדיחה, שנת הצלחה. שנה של חברות טובה, שנה טובה,
להקשבה. שנה חדשה, לסיפור חדש וטוב. שנה טובה, לאהוב. שנת ברכה ושנת שמחה. שנה טובה ומתוקה עם נשיקה. להיות חבר. כתבה ריקי זקן. להיות חבר זה להקשיב. להיות חבר זה לא לריב. להיות חבר זה לתת, זה לקבל, זה לא לקלל. להיות חבר זה לעזור, בשיתוף פעולה הכל אפשר לפתור. להיות חבר זה לחכות ולא לברוח. להיות חבר זה לסלוח ולשכוח. להיות חבר זה לשמוח. להיות חבר זה לא בכוח. להיות חבר זה להבין את הצד השני. ארבעת המינים. כתבה ריקי זקן. ארבעת המינים לסוכתנו מוזמנים, שונים אחד מן השני. אתרוג פרי שמח, יש לו טעם, יש לו ריח. אתרוג הוא החבר הלומד וגם יוצר. לולב על עץ דקל צומח, יש לו טעם של תמר ואין לו ריח. לולב הוא חבר הלומד אך לא יוצר. הדס פרח פורח, אין לו טעם, רק ריחו הטוב שולח. הדס הוא החבר היוצר אך לא לומד. ערבה צומחת את הנחלים משמחת, אין לה טעם ולא ריח. ערבה היא החבר
שלא לומד ולא יוצר. גם אנו חברים מכל מיני זנים, אחרים ושונים, ולסוכתנו כולם מוזמנים. יחד, מאוחדים, כמו אחים, בלתי נפרדים, בצל סוכתנו נשב, שבעה ימים. סוכת פאר, כתבה ריקי זקן. חג סוכות בא לספר על סוכה, סוכת פאר. אותה נבנה עם פטיש ומסמרים בצאת יום הכיפורים. את הסוכה נכין לכבוד האושפיזים. נתלה שרשראות וקישוטים נעים, ובכניסה שלט ברוכים הבאים. כל מי שיעבור לא יאסס, וידע שהוא אורח המוזמן להיכנס. לסוכה שלנו, סוכת פאר, כל יום עוד חבר מגיע לבקר. ונפגוש אושפיזין לפי הסדר, כל אחד יאיר לנו באורו אחר. ביום הראשון, אברהם, אמו חסד. ביום השני, יצחק, אמו גבורה. ביום השלישי, יעקב, יעניק תפארת. ביום הרביעי, משה, יעניק נצח. ביום החמישי, אהרון, אמו הוד. ביום השישי, יוסף, אמו יסוד. ביום השביעי, דוד ואימו מלכות. נוכל גם להביא כיסא לאליהו הנביא. כל יום עוד אורח בסוכה שלנו מתארח, עובר עוד חבר לסוכה שלנו, סוכת פאר. שבעה ימים אורה זוהר. על השולחן רעננים, ארבעת המינים, לולב, ערבה, הדס, אתרוג, כל יום הם מזכירים כמה אנו זה מזה שונים. סביב אותו שולחן יחד יושבים, סופרים כוכבים מבעד לסכך, ומאחלים שיהיה חג שמח. ברכות לשנה טובה, כתבה ריקי זקן. אמן, מי ייתן שתבוא שנה טובה ותנגן.
יום תרועה הוא לנו, יום שמחה, יום של התחלה. תמיד מתחיל בלה לה לה. שיבוא יום נעים ויחבק אותנו ונרגיש בלב שהגיע יום אוהב. יום חג לנו, יום של תקווה, מתחיל עם כוונה טובה. נשחרר את הפחדים, נגרש את השדים, נסלח ונהיה גיבורים מול כל האתגרים. אמן, מי ייתן שתבוא שנה טובה ותנגן. וכשנשמע קול שופר בכל עמק ובכפר, והתפזרו העננים במעלה כל הר. תיכנס שנה אחרת ושנה, תיכנס שנה טובה ואהובה. נאחל שתהיה מתוקה שנה ורעננה, שתהיה שנת בריאות איתנה. אמן, ורק דברים טובים יקרו לנו, שנאמר תמיד את האמת, שנדע להתמודד. אמן, ונגשים משאלות שרקמנו בלילות. אמן, שנהיה בריאים ונדע לבחור נכון. שלא ניפול, שלא נהיה עצובים. אמן, שלא נריב ונדע להיות קרובים. אמן, וכולנו נהיה חברים וחברות, ונדע ממה להתרחק ומה לראות. אמן שתהיה שנה מבורכת, שלכולנו מחייכת. אמן, מי ייתן שתבוא שנה טובה ותנגן.